שלום ילדים וילדות, היום אני רוצה ללכת לעשות כושר ואני פה בחדר כושר, אז חשבתי לעצמי בואו נצרף אתכם ויאללה. דבר ראשון בא לי קצת להרים משקולות. איזה כבד. אולי נעלה קצת את הרמה. עוד. אני אלופה. הנה אני מרימה. יופי. טוב, בואו נעבור למשהו אחר. עכשיו אולי קצת נעשה כזה. הנה. אוי. עוד. זהו. בואו נעשה קצת שכיבה. זה קצת קשה לי. אני בת, אני לא בן, אבל בא לי שיהיה לי קצת קוביות. סתם. בואו נרים קצת משקולת. נרים עוד אחת. אני מרימה עכשיו 100 קילו. עוד. עכשיו לשתות קצת. בסיום נשתה קצת. זהו חברים. ביי.